שלום לכולם. ברצוני לשתף אתכם בחוויותיי כמשתתפת וכמנחה בכנס המקהלות בשפה האנגלית המתקיים מזה 4 שנים. מה לעשות? זה לא עוזר. אז תוכנית ייחודית זו נוצרה משיתוף פעולה חוצה תחומי דעת בין הפיקוח על המוזיקה והפיקוח על האנגלית במחוז. בסופו של התהליך אינו כנס מקהלות מחוזי שכולו על תאוות האנגלית, החל מההנחיה שנעשית על ידי התלמידים באנגלית דרך שירת המקהלות ועד ליצירת סרטון קצר המבטא את השיר. לכנס המקהלות מגיעים מכל חלקי המחוז, כאשר בבית הספר שיוו כוחות המורה למוזיקה והמורה לאנגלית יחדיו, בתהליך עבודה יצירתי ומפרה. בהיבט האישי, שפת האנגלית שבורה בפי הרבה בזכות השירים להם האזנתי ושרתי עוד מילדותי. לימוד אנגלית דרך שירים יוצרת עניין וסקרנות, מוטיבציה ללימוד השפה, תוך הרחבת אוצר המילים ובניית זיכרון חזק של שפה. למשל, כולנו יודעים את שיר ה-ABC למה הוא עוזר לנו? כמובן, לזכור את האותיות. הזדהות עם מסרים בשירים, הבנה של בניית הטקסט על פי חוקי התחביר וחיסוק רצף הדיבור. המוזיקה משרתת את שפת האנגלית, והאנגלית משרתת את המוזיקה. כאשר ילד מבין על מה הוא שר, יכולות השירה שלו והבעה המוזיקלית נשמעות אחרת לגמרי. התוכנית מאפשרת חשיבה והקשרים מחוץ לקופסה.